רשת א', כל ישראל. באזור ירושלים והמרכז, רשת א' משדרת בתדר 98.4 FM, ובתדרים 576 וגם 1458 AM. רשת א', כל ישראל. בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. בוקר טוב, שבת שלום מאזינות ומאזינים. ושוב אנחנו כאן, העיתונים באדיבות רשת סטימצקי, והעולם רוחש ורוגש. אנחנו נדבר גם על ענייני היום, מהזווית המיוחדת לתוכנית הזאת, כמובן. אבל לפני כן, כמה הודעות חשובות. ההודעה הראשונה היא שהצוות שלנו במחלקת התעודה ברשת א' מגיש ביום שני הקרוב, ב-10 בלילה, במסגרת הסדרה שלנו ציונות והיסטוריה, משדר מיוחד לציון 100 שנה לאלטנוילנד של תיאודור הרצל, ו-120 שנה לאוטו-אמנציפציה של לאו פינסקר, דוקטור פינסקר, הרופא, העורך דין, הציוני, המנהיג של חובבי ציון. אלה שני כתבים שהם חשובים ביותר, הם מערס ההיסטוריה הישראלית המודרנית, אם תרצו, ואנחנו נזמן כאן לאולפן בירושלים את מיטב הוגי הדעות בארץ כדי לדון בשני הפמפלטים האלה, פמפלט וספר, אם כבר לדייק, ולראות עד כמה זה רלוונטי לחיינו היום, וזה רלוונטי מאוד לחיינו היום. ויהיה מעניין, ואם החזאי מבטיח גשם, אז אפשר לשבת ולראות אותנו בטלוויזיה. מה עם משמע לראות אותנו בטלוויזיה? אם אתם קשורים לאחת מחברות הכבלים, אז אתם יכולים לשמוע את רשת א' גם דרך ערוצי הטלוויזיה, ושם הקליטה טובה כמו הרשתות האחרות, נק, שם לא מרגישים שהמשדרים שלנו רצוצים וחלשים, ואנחנו ככה נידחים או רחוקים. תוכלו לשמוע אותנו היטב, 10 עד 12 בלילה, 100 שנה לאלטנוילנד, 120 שנה לאוטו-אמנציפציה, היו עמנו יום שני הקרוב. זה סיפור אחד. הסיפור השני הוא שביום שלישי, החל מיום שלישי ליתר דיוק, התוכנית שלנו עוברת לפאזה נוספת, אם תרצו, פאזה שלישית. היא קיבלה עוד שעה, התוכנית שעוסקת בעיתונות חוץ. עיתונות חוץ, אתם בוודאי, אני מקפיד לילל באוזניכם השכם והערב, שכמויות החומר הן בלתי נדלות, ואני מספיק מצליח להכניס רק חלק מהן לכל תוכנית ותוכנית, ולכן בנוסף לימי שישי בשעה 9 בבוקר, ימי שבת בשעה 9, כמו עכשיו, אנחנו, או אני, אהיה עמכם באולפן גם בימי שלישי, מ-12 עד 1 בצהריים. בתוכנית הזאת, השם לא ישונה, בין המבחינות ובין השורות, אני אשתדל לחלק את שלוש התוכניות באופן כללי לשערים שונים, שער שידגיש יותר ענייני רפואה, שער אחר ידגיש יותר ענייני חברה ועניינים יהודיים, תוכנית אחרת תדגיש יותר עניינים טכנולוגיים וכן הלאה. אבל בסך הכל, בכל תוכנית לתוכנית, יהיה חומר שלא היה בתוכניות הקודמות. בזה סיימתי לספר לכם על מעללנו, ואנחנו עוברים לנושאים של היום, שבת בבוקר. אני מחזיק ביד את כתב עת שירחון, שנקרא Technology Review, של המכללה, אולי המכללה הטכנולוגית המהוללת ביותר בעולם, של MIT. וזה נקרא MIT's Magazine of Innovation, המגזין להמצאות, והשם הוא Technology Review, חוברת ינואר 2003. יש כאן שלל גדול של מאמרים מרתקים, והמאמר שלפחות שווה את ליבי ותפס את עיני יותר מהמאמרים האחרים, הופיע בעמוד 61, והוא נקרא Electricity Producing Vehicles, זאת אומרת כלי רכב המייצרים חשמל. למה הכוונה?
אנחנו יודעים שלארצות הברית, למערב בכלל, יש בעיה קשה מאוד עם דלקים פוסיליים. דלקים פוסיליים, מדובר בעיקר בנפטים, כי גם פחם הוא דלק פוסילי שבא ממאובנים וגם גז, אבל בעיקר מדובר בנפט. הבעיה היא שהנפט מגיע מהמזרח התיכון, ועל תכונותיו של המזרח התיכון לפוליטיקה העולמית אין צורך להכביר מילים, כולנו יודעים מה מדובר. והמקום הוא לא סטבילי, הוא לא יציב, וגם ארצות הברית וגם אירופה וגם יפן היו מבקשות להם מקורות אחרים, ועכשיו התגלו מרבצים אדירים של נפט באוקיינוס האטלנטי, לא הרחק מחופי אפריקה, מערב אפריקה, והדבר הזה ייתן פתרון מסוים, פתרון מסוים, אבל לא פתרון מלא. ולכן המערב, כדי להיות יותר משוחרר מתלותו בגורמים פוליטיים, מבקש לו דלקים חליפיים, מקורות אנרגיה חליפיים. וישנם הרבה מקורות, ישנם למשל ייצור חשמל בידי הרוחות או רוח, והדבר הזה תופס תאוצה גדולה. בבריטניה מקווים בתוך 8 שנים להגיע למצב ש-23% מכל החשמל לצורכי משק הבית בבריטניה יגיע מחוות רוח, שחלקן כבר נמצאות בתוך הים הצפוני ומקומות אחרים סוערים שיש שם הרבה רוחות. גם דניה היא המתקדמת ביותר בעולם בתחום הזה. ישנו חשמל שבא ממקורות הידרו-אלקטרי, מים, שמש, אבל כל אלה ביחד יוצרים אחוזים בודדים של הצריכה העולמית של אנרגיה, ואינם נותנים תשובה מלאה לנאמר 650-700 מיליון המכוניות שמסתובבות על פני כדור הארץ, מאות מיליוני הבתים שזקוקים לחשמל, וכן הלאה וכן הלאה. ואחד הפתרונות הישימים ביותר שכבר, איך אומר האנגלי, has matured, זאת אומרת פתרון טכנולוגי שהגיע לבשלות, לבגרות, הוא סיפור התאי דלק, ה-fuel cells. מה הם fuel cells? הסיפור נשמע פשוט, כי היישום הטכנולוגי מסובך מאוד, בייחוד הניסיון להפוך אותו כלכלי ושהוא שווה ערך לנפט. נוטלים מימן, לא חשוב כרגע איך מייצרים אותו, זה חשוב מאוד, אבל אנחנו נראה בהמשך. והמימן הזה, כשהוא מתערב עם חמצן שנמצא באוויר באופן חופשי, יוצר חשמל. החשמל מניע מנוע, והמנוע, מנוע חשמלי, שהוא הרבה יותר קטן ויותר יעיל ויותר אמין ממנוע של בעירה פנימית שקיים כבר למעלה מ-100 שנה, מניע מכונית, וככה מכונית נוסעת לדרכה, כשאין מזהמים ואין שום דבר. הדבר היחידי שיוצא מהמפלט הם מים, מפני שזה מחזיר אותו למצב הקודם של H2O, שמהם מים, מימן וחמצן, שמהם המים מורכבים. אז עד כאן זה מאוד פשוט, אבל איך מייצרים את המימן הזה, זה כבר סיפור אחר לגמרי, מפני שייצור המימן דורש אנרגיה. ואנרגיה פירושה זיהום, עוד פעם זיהום. אז נכון שהזיהום הוא יותר מבוקר, מפני שהוא נעשה במקום מרוכז, כלומר בתחנת כוח, ואז יש לה ארובות שהן פי כמה יותר יעילות מהמכוניות שלנו, שבחלקן הגדול מוזנחות ופולטות הרבה מזהמים. אבל עיקרו של דבר הוא שאם אנחנו יכולים למשל לנצל את הפחם כדי לייצר מימן, לארצות הברית יש עתודות פחם ל-300 שנה. מה שאין כן לגבי נפט, שכבר היום ארצות הברית איננה יכולה לספק את צרכיה בנפט שבא ממקורות שלה, ומקורות הנפט באלסקה, מקומות אחרים הולכים ומדלדלים במהירות. וכאן התשובה, ולכן העתיד הוא תאי דלק, אותן מכוניות חשמליות. עכשיו, במאמר כאן, אחרי כל ההקדמה הזאת, אנחנו לומדים שג'נרל מוטורס, שהיא חברת המכוניות הגדולה ביותר בעולם, מייצרת מכונית שטיסה על תאי דלק. אז עד כאן אין חידוש, כי גם טויוטה מייצרת מכונית על תאי דלק, והיא הרבה יותר מתקדמת, ונדמה לי שבתוך עניין של ממש שנה, שנה וחצי, שנתיים לכל המאוחר, מכוניות ראשונות שמונעות על תאי דלק, מכוניות חשמל כאלה, כבר ינו בדרכים, והטכנולוגיה תלך ותשתפר, תלך ותוזל עד שהיא תהיה תחרותית או בת תחרות לדלקים פוסיליים, לנפט למשל. אבל כאן ג'נרל מוטורס הלכה צעד אחד קדימה
בטכנולוגיה שהיא מכנה אותה hydronomy. Hydronomy בא משתי מילים באנגלית, hydrogen, שהוא מימן, ו-economy, שהיא כלכלה. אז זאת אומרת, מימן כלכלי, או ביחד hydronomy, מילה חדשה בשפה האנגלית, מזה אנחנו לא צריכים להתפעל, כי האנגלית מייצרת בכל שנה מאות אם לא אלפים של מילים חדשות. וזוהי מילה חדשה, והמשמעות שלה היא שג'נרל מוטורס מתכוונת לייצר מכוניות על תאי דלק, אבל בנויות על קונספציה מהפכנית לחלוטין. מהי המהפכה כאן? המהפכה היא שאדם לא יקנה מג'נרל מוטורס מכונית. הוא יקנה מרכב, הוא יקנה שסי. והמרכב הזה יעמוד לרשותו, המרכב עם כל המכניזם שיוצר את החשמל, המנוע החשמלי, תאי הדלק, כל מה שהוא רוצה, יעמוד לרשותו לטווח של 30 שנה. מכוניות היום לא מיוצרות ל-30 שנה, אלא אם כן המכונית יצאה כזאת ייחודית, כמו החיפושית המפורסמת ורכבי אספנות, או אספני רכב שמחזיקים אותה או מכוניות אחרות, אבל בדרך כלל לא 30 שנה, הרבה הרבה פחות. כאן המרכב ימחר על ידי ג'נרל מוטורס ל-30 שנה, והאדם שקנה את המרכב יתאים לו את המכונית שתבוא על המרכב, איזה מכונית שהוא ירצה. הוא יקנה לו מכונית לשלוש, ארבע, חמש שנים, אחרי חמש שנים יבוא דגם חדש של מכונית, באופן חשמלי החלק העליון או המכונית תתפרק מהשאסי, מהמרכב, שמייצר את החשמל עם כל מערכת תאי הדלק, והוא יקבל את הדגם היותר מתקדם. באופן הזה המכונית תמיד תתחדש, תהיה יותר חדשה, יותר מודרנית, תוכל לנקר את עיני השכנים, אבל המבנה הבסיסי של השאסי יישאר אותו מבנה למשך 30 שנה, האב יוכל להעביר את המכונית לבן. זה דבר ראשון. הדבר השני שג'נרל מוטורס עובדת עליו, היא משקיעה מאות מיליונים, יש לה צוות של מאות אנשים, של חוקרים, שעובדים בארצות הברית, שעובדים בגרמניה, בכל מיני מקומות בעולם ביחד כדי לעבור, כדי לייצר, להביא את הפרויקט הזה לידי מימוש, גם במישיגן, גם בניו יורק, גם בקליפורניה. על אותה תוכנית שאני חוזר על השם, hydronomy, השם החדש הזה. הדבר השני הוא שאם אנחנו בודקים מכונית, בממוצע מכונית לפחות 90% מן הזמן עומדת בטלה. היא לא נעה בדרכים. אנחנו מכנים אותה על יד הבית, ואנחנו מכנים אותה במוסך, ואנחנו מכנים אותה בחנייה של העבודה. רוב הזמן המכונית לא נוסעת, 90% מהזמן היא לא נוסעת. כשהיא נוסעת, אז היא נוסעת בשעות הפקקים. ואז אנחנו אוכלים אותה. לזה, דרך אגב, אין פתרון. אבל לא בכך מדובר, אלא בזה שאותה פעולה של תאי דלק, לומר, הריאקציה הזאת של מימן וחמצן, המוצר לוואי שלהם הוא מים, אבל בדרך נוצר חשמל. המנוע הזה, לא מדובר בחלקים נעים ולא מדובר בשחיקה, המנוע הזה ימשיך לייצר חשמל. זאת אומרת, אנחנו נבוא הביתה עם המכונית, על פי התוכנית של ג'נרל מוטורס, שהם, המומחים, חושבים שהיא תוכנית עוד יותר מהפכנית מהופעת המכונית מנוע הבערה הפנימי לפני למעלה מ-100 שנה. אז אנחנו נגיע הביתה עם המנוע, עם המכונית הזאת, שמורכבת משני חלקים כאמור, השאסי והמכונית המודרנית, ותאי הדלק, נכנה אותה בחנייה או במוסך, ואז נשלוף מן המכונית חוט חשמל ונתקע אותו בשטקר או בשקע שנמצא במוסך או בקיר הבית, והמכונית שתעמוד תמשיך לייצר חשמל לטובת הבית, שיקבל חלק מן החשמל שלו מן המכונית, וחלק מן החשמל שלו אולי מן הרוח, וחלק מן השמש, מפני שהרעפים, כבר היום ישנם רעפים כאלה, והמחיר מתחיל להיות תחרותי, הרעפים, רעפים פאנלים סולריים שמייצרים חשמל. במילים אחרות, התלות בתחנת החשמל של האזור ובקווי החשמל, תלך ותפחת, תלך ותרד כל הזמן. והדבר הזה יש לו משמעות עצומה
גם מבחינה אסטרטגית, מפני שג'נרל מוטורס מתכוונת בתוך שנתיים מהיום להתחיל למכור לבתים משותפים גנרטורים שבנויים על תאי דלק. וגנרטור כזה, נאמר, לבית משותף, אם הוא מספיק גדול וזה כלכלי וישנם חישובים, נאמר, בניין משותף, היום כל בניין משותף חדיש בתל אביב הוא הרבה יותר גדול מקיבוץ או ממושב, אז בונים מערכת של תאי דלק גדולה בשביל הבניין, ומערכת תאי הדלק הזאת מספקת חשמל לבית. אז זה שהיא מספקת לבית חשמל נקי, זה מאוד נחמד וטוב, והמערכת תלויה באספקת מימן, כמו שהבתים תלויים באספקת גז לבישול או מה שלא יהיה. אבל זאת רק בעיה אחת, זאת אומרת, יתרון אחד, הוא גם ייצר חשמל, גם ייצר מים שאולי ילכו לגן המשותף, לבית המשותף, לגן הציבורי. אבל העיקר הוא שהבניין הזה לא יהיה תלוי בחברת החשמל, הוא לא יהיה תלוי בתחנת הכוח. והמשמעות של הדבר היא שאם חלילה פורצת מלחמה באיזה מקום, אז אין הרבה משמעות זאת אומרת, יש משמעות כמובן, כי זה עוד לא פותר את הבעיות של בתי החרושת, שצריכת החשמל שלהם היא מאוד מאוד גבוהה, אבל גם זה יבוא על פתרונו. אבל ברור שאם, נאמר, נפגע תחנת חשמל מסיבה זו או אחרת, איתני הטבע, או מעשה מלחמה, מעשה ידי אדם, עדיין לא מנותק החשמל, מקורות האנרגיה של אזורי המגורים אינם מנותקים, מפני שכל בניין כזה מייצר את החשמל שלו לבדו, ומדובר שוב בדבר שעומד להתרחש בתוך שנים מעטות, ובתוך 8-9 שנים, יהיו, כך חושבים המומחים של ג'נרל מוטורס, גם המכוניות, שגם יסיעו אותנו בביטחה ובניקיון מלא, וגם כשהם יהיו בבית, הם יוסיפו למערכת החשמל של הבית את ייצור החשמל שלהם, כי אין טעם לתת למנועי הדלק האלה לעמוד ולא לייצר חשמל. צריך לנצל אותם, כי הם לא מזהמים ולא עושים שום דבר, ואין, שוב פעם, אין שחיקה שאנחנו מכירים אותם ממנוע הבעירה הפנימי. זה המאמר שמופיע בעמוד 61, עוד פעם, עמוד 61, בכתב עת שנקרא Technology Review, חוברת ינואר 2003. Technology Review הוא כתב העת של ה-Massachusetts Institute of Technology, ה-MIT המפורסם. יש לנו כאן עוד שני מאמרים, אבל אתם יודעים מה, אולי אני אשמור אותם ליום שלישי. יש לי כל כך הרבה חומר ועוד דברים חדשים שפשוט אין טעם או לא יהיה הרבה היגיון בלא לספר לכם על עוד דברים. למשל, אני מחזיק ביד את החוברת Prevention, חוברת דצמבר 2002. וזוהי חוברת שעוסקת Prevention, אגב באנגלית פירושו מניעה, והם עוסקים באורך טבעי, אני מניח, הרבה מאוד בענייני בריאות. וכאן יש לנו בעמוד 113, 112, 113, יש לנו טבלה שמלמדת אותנו איך לשמור על הבריאות. עכשיו, אני בהמשך אספר לכם, כי יש כאן מאמר מאוד מעניין מה-US News and World Report, מהשבועון האמריקני של ה-23 בדצמבר, שאתמול התחלתי לדבר עליו לקראת סוף החלק הראשון של השידור, אבל ממש על קצה המזלג, ואני רוצה להמשיך ולעסוק במאמר, אבל כבר עכשיו אני יכול להגיד לכם שאין עוררין בין המומחים, מומחי הבריאות בעולם, על כך שאם אנחנו רוצים להאריך חיים, אם אנחנו רוצים לשמור על הבריאות, אם כדי למנוע התקפי לב, אם כדי למנוע סוכרת ואפילו סוגים מסוימים של סרטן, צריך להתעמל, צריך ללכת כל יום, צריך לפעול, צריך לזוז. אבל לא, ומיד נראה גם איך עושים את הדברים האלה, או איך צריך לעשות את הדברים האלה. אבל מה ברור כבר בשלב זה שלא רבים מאיתנו מתמידים בעניין, אנחנו עייפים, חוזרים מהעבודה רצוצים, זועמים, עצבנים, אין חשק לעשות איזושהי פעולה פיזית, טורפים משהו, מתיישבים לראות את הטלוויזיה ונרדמים מול הטלוויזיה. ואין דבר, זה לא ש... אני כאן לא בחזקת מוכיח בשער או מטיף, כי אני עצמי בוודאי אינני דוגמה להתנהגות הולמת, אבל אלה בוודאי הדברים הגרועים ביותר שאנחנו יכולים לעשות לנו, בוודאי אחרי גיל 40, 50 וכן הלאה. אז מספר לנו Prevention, אומר, טוב,
אנחנו לא יכולים להתמיד, נאמר, ללכת, מה שנקרא vigorously או briskly, ללכת בנמרצות ככה, חצי שעה ביום בקצב של 5 קילומטר לשעה. 2.5 קילומטר בחצי שעה, יום-יום, או 6 פעמים בשבוע, ואז לפחות אנחנו קצת מקטינים את האפקטים של החיים הלא בריאים שאנחנו חיים. אין אפשרות לעשות את זה, אז בא ה-prevention ואומר, אתם יודעים מה, בואו נעשה משהו אחר. אני אתן לכם אפשרות, רוצים קצת להוריד במשקל, קצת להתעמל, אני אתן לכם את המקבילה. אנחנו לוקחים את ה... מביאים גנן כדי שיקסח את הדשא, ויתפל בדשא. אז נאמר שאנחנו אומרים לגנן, לך. אני רוצה לעשות את העבודה הזאת מטעמי בריאות, זה שחסכתי כסף אני בכלל לא מדבר, אבל בואו נעזור רגע את הכסף. מה הרווחתי מזה? אז אם פעם בשבוע אני 30 דקות עוסק בגינון בחצר הבית, מקסח את הדשא וככה שוטל שתילים חדשים ועוקר עשבים שוטים וקצת במעדר וקצת ככה וקצת מתכופף, הדבר הזה שווה ל-360 קלוריות. אם אני רוחץ את המכונית לבדי וגם שם עליה וקס, וחלק מאיתנו משועבד למכוניות, זה הפך למין פטיש כזה, אז אם במקום לתת את זה למקום, לתחנת הדלק, ששם רוחצים לי את המכונית ועושים לי שם וקס והכל, אני אעשה את זה בעצמי ועבוד שעה על המכונית שלי פעם בחודש, זה שווה ל-282 קלוריות. אם אני אזור בבית, יש אב אבק וגם אגעץ, 30 דקות בכל פעם, 152 קלוריות, לגמרי לא רע. אם אני אלך עם הכלב, 30 דקות, 123 קלוריות, וכן הלאה וכן הלאה. אבל תראו כמה מעט קלוריות משקיעים למשל בהרצאה. אם אני מרצה במשך 60 דקות, אני משקיע לא יותר מ-40 קלוריות. אני לא יודע על מה הם מדברים, אני עסקתי בהרצאות חלק גדול מחיי, ואני רוצה לומר לכם שהדבר הזה הוא מתיש. אבל הם אומרים 40 קלוריות, אני לא יודע לאיזה הרצאה הם מתכוונים. אם אני הולך לתחנת האוטובוס במקום שיסיעו אותי, 38 קלוריות, אני עולה 3 קומות, 15 קלוריות, חבל להתאמץ בכלל. אבל יש עבודות שכדאי להשקיע בהן, כי כך אני לפחות עושה איזשהו אופסט בנושא הזה. מפצה על דברים אחרים. מעניין לעניין, באותו עניין, אני בעמוד 117 של הירחון Prevention, יש לנו כאן סיפור שבין יתר המחלות המודרניות שאנחנו סובלים מהן, וסובלים קשה, בשל התזונה, המזון המתועס המהיר, בשל חוסר הפעילות הפיזית, אז בין יתר המחלות ישנה גם עלייה מדהיגה מאוד בסוכרת טייפ 2, סוג השני, שתוקפת אותנו בגילאים מאוחרים, מפני שהגוף כבר לא יכול לעכל את כמויות הסוכר הגדולות שאנחנו סופגים. אז כאן הם פשוט מציינים את מה שגוף בשם American Diabetes Association, זאת אומרת המוסד, החברה לסוכרת, החברה האמריקנית לסוכרת, הודיעה או המליצה ב-1994 המלצה שעוררה תדהמה בקרב החוגים של האנשים שמודאגים בגלל סוכרת וצריכים, נאלצים לשמור על עצמם. וההמלצה שחודשה ב-2002 אומרת דבר כזה, היא אומרת, במקום לספור את כמות הסוכר שאני זולל, כאן לקחתי כפי דבש וכאן שתי כפיות סוכר לקפה וכאן לקחתי הוגיה וכאן וכן הלאה וכן הלאה, עדיף לספור פחמימות, קרבוהידרטים. מדוע? מפני ש קרבוהידרטים מגיעים מסוכרים פשוטים שנמצאים למשל בסוכריות, בג'לי בינס, או נמצאים באמילן שנמצא בתירס שאנחנו אוכלים, הקורנפלקס או מה שלא תרצו. והוא מעלה גם זה וגם זה, גם הפחמימות וגם הסוכרים, מעלים את רמת הסוכר בדם שלנו באותה מהירות. אז זה לא כל כך משנה. למה זה בכל זאת משנה? זה משנה פסיכולוגית. מדוע? מפני שבאים ואומרים, אם אנחנו לוקחים למשל 10 סוכריות, אתם יודעים, הסוכריות ג'לי, הרכות האלה, מה שאמריקאים מאוד אוהבים, וגם אצלנו בארץ יש יותר ויותר, אם אנחנו לוקחים
10 סוכריות כאלה, שנראות כמו בוטנים קטנים, ואנחנו זוללים אותם, אז לא יותר נורא מאשר מנה של קורנפלייקס שאנחנו אוכלים. כאן אנחנו מדברים על פחמימות, כאן אנחנו מדברים על סוכרים, אבל הכל הופך לסוכר בדם באותה מהירות. איפה בכל זאת ההבדל? ההבדל הוא שפסיכולוגית קשה לעצור אחרי 10 סוכריות קטנות כאלה של ג'לי בינס, ממשיכים לזלול. וכשאנחנו לוקחים מנה של קורנפלייקס, אז אכלנו את המנה, הוספנו חלב רזה שהגוף זקוק לו והוא טוב והוא מתאים, ובזה נגמר הסיפור. כאן ישנו ההבדל, צריך להביא את זה בחשבון. עכשיו, זה מה שבעצם החברה לסוכרת, החברה האמריקנית לסוכרת, ממליצה. היא אומרת, אין הבדל גדול בין הסוכרים לבין הפחמימות, ופשוט מה שצריך לעשות זה להקטין את הכמויות, להקטין את הכמויות. וזה מה שהגוף צריך, מפני שהכל הופך לסוכר בדם, אבל אם הכמויות יותר קטנות, זה פחות סוכר, זה מאוד פשוט. דבר נוסף שהם מאוד מבקשים לשים אליו לב, הוא ישנם חומרים או ממתיקים שכתוב עליהם no sugar added, לא נוסף להם סוכר, שלמעשה מעלים את רמת הסוכר בדם בדיוק כמו ממתיקים רגילים, כמו דבש או סוכר. איך הדבר הזה ייתכן? וכתוב לחולי סוכרת ו-sugar free, אין ללא סוכר, ובכל זאת איך הדבר הזה קורה? הסיבה היא מאוד פשוטה. חלק מן הממתיקים המלאכותיים האלה, השוגר פרי, הם סוגי מזון שמכילים מה שנקרא באנגלית שוגר אלכוהול, זו אלכוהולים סוכריים, כמו סורביטול או מניטול. והחומרים האלה הם קרבוהידרטים, זאת אומרת אלה פחמימות או חומרים שמבוססים על פחמימות, והם בסופו של דבר הופכים לסוכר בדם. עכשיו, על פי החוק, לפחות בארצות הברית, הם לא חייבים בפירוט של המזון שאנחנו מקבלים, ה-Nutrition Facts, הפנוז האלה, שנמצאים על כל חבילת שוקולד או ממתיקים או מה שלא תרצו, לא חייבים לציין את העובדה הזאת, שה-Sugar Free, הללא סוכר הזה, מכיל פחמימות שהופכות בסופו של דבר לסוכר בגוף. אז מה ההמלצה של החברה האמריקאית לסוכרת היא? אפשר גם להשתמש בסוכר רגיל, אפשר להמתיק את הקפה בכפית סוכר או חצי כפית סוכר במקום הממתיק המלאכותי, אבל אולי לוותר על ההוגה. זאת אומרת, פשוט להקטין את הכמויות. ואם אנחנו נסכם את הדברים האלה, אז אנחנו נראה שמה שטוב לחולי הסוכרת וטוב כמובן גם לאחרים הוא להקטין את כמויות המזון ולנסות להתעמל כמה שיותר, להיות בפעילות גופנית כמה שיותר. טוב, אז אני עוזב כאן את Prevention ועובר מכאן ל-Reader's Digest, הם קשורים לעניין, ואני מדבר כאן על חוברת ינואר 2003, וכאן הם מביאים לנו מה שהם מכנים דיאטה מהפכנית, שנקראת Change One, שינוי מספר אחת אם תרצו, בתרגום חופשי ומהיר שלי, וזוהי דיאטה שמתבססת על העיקרון שאדם לא יכול לשנות את אישיותו, מפני שבדיאטות הקיימות היום אנחנו למעשה מבקשים מזללן שאוהב לזלול, אנחנו מבקשים ממנו ממשה להיות לוי או משמעון להיות לוי או מלוי להיות שמעון, וזה לא הולך, מפני ששמעון יכול להיות לוי תקופה מסוימת, אבל אחר כך הוא חוזר להיות שמעון. זאת אומרת, אם הוא זללן ואוהב לזלול, אז איזושהי תקופה הוא מאבד במשקל, אומרים לו מה לא לאכול, אבל אז הוא מחזיר את הכל. והדיאטה הזאת שהם ממליצים עליה היא דיאטה שקודם כל לא מדברת על הגבלה קשה של קלוריות, מדובר על בין 1300 ל-1600 קלוריות ליום, כשבדיאטות מתונות מדובר על 1200 קלוריות ליום. כאן הם מבקשים לא לרדת מ-1300 קלוריות, בין היתר למשל מבקשים מאוד מהאנשים ש עוסקים בדיאטה הזאת, וכאן הדיאטות מפורטות לגמרי ככה, עם טבלה מיוחדת, מתחיל בעמוד 64, בדיוק מה לעשות צעד אחרי צעד, מבקשים כן לאכול ארוחת בוקר, אפילו אם אנחנו לא אוהבים לאכול ארוחת בוקר, מפני שחלק גדול מהשמנים לא אוכלים בבוקר, ואז יש להם תחושה טובה שהם חזקים, ושהנה היום הולך להיות
יפציע שחר חדש, הם יתחילו להיות רזים, אבל בא הלילה והם משתוללים ואוכלים, וכל הרעב שהצטבר בבוקר הורס אותם. וכאן הם אומרים, לא, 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 צריך לאכול בבוקר, צריך בבוקר להכניס 350 קלוריות, שזה יהיה מבוסס בעיקר על מאכלי חלב, חלב רזה, או לקחת את הקורנפלקס האלה. 350 קלוריות, שצריכת הדלק שלנו, האנרגיה בבוקר, היא הרבה יותר גבוהה, וחשוב שזה יהיה אצלנו, גם אם אנחנו לא אוהבים לאכול בבוקר, ואז תחושת הרעב לקראת הצהריים היא יותר קטנה, וזה מאפשר לנו בצהריים לאכול בצורה יותר מבוקרת. ואם אנחנו מצליחים להגיע לצהריים ושם לאכול ארוחה מבוקרת ולא להשתולל, שוב, בסביבות ה-350-400 קלוריות, אז בערב אנחנו טיפה יכולים להתיר את הרסן, ועדיין לא עברנו את כמות הקלוריות שהם ממליצים כאן. אבל הם אומרים, בין היתר, מדובר על 1,300 עד 1,600 קלוריות ליום, הן צריכות לבוא 30% צריך, מהכמות הזאת צריכה להגיע משומנים, ולפחות 25 גרם ליום של סיבים תזונתיים, וקלציום 1,000 מיליגרם ליום, ו10% צריך לבוא משומנים רבועים. זהו, הדיאטה הזאת היא מאוד מעניינת, כל הסיפור הזה מתחיל בעמוד 58, הם טוענים שהם לקחו את מיטב המומחים בארצות הברית, וסוף סוף יצרו דיאטה שהיא דיאטה הגיונית, שבן אדם יכול להתאים את עצמו אליה, במילים אחרות הדיאטה מתאימה את עצמו אליו, כשהמאבק הוא מאבק לא גדול, שנעשה מארוחה לארוחה ומיום ליום ומשבוע לשבוע. התוצאות ניכרות לאור הזמן הרבה יותר ממושך, אבל אז דפוסי האכילה משתנים. בעניין הזה עוד הערה אחת, ואז נעבור לעניינים אחרים. כאן בעמוד 61, בנוגע למלטי ויטמינס, זאת אומרת הגלולות או הכמוסות שאנחנו נוטלים, שמכילות ויטמינים ומינרלים שונים, והתנהלו בלי סוף ויכוחים בין אנשי המדע בעניין הזה. כן טוב, לא טוב, אני לוקח, אני יודע מה, 500 מיליגרם ויטמין C ליום, זה ממילא נשטף על ידי השתן, זה לא נותן שום דבר, זה כן נותן, זה מזיק, זה גורם להתקשות של כלי הדם. כל הזמן ויכוחים וויכוחים וויכוחים. והויכוחים האלה מגיעים כנראה לסיומה, מפני שהג'אמה, ה-General of American Medical Association, כתב העת של הרופאים האמריקנים, שהוא נחשב לאחד מכתבי העת האמינים ביותר בעולם, החשובים ביותר, אחרי ה-New England General Medicine, מפרסם תוצאות של מחקר שעקב במשך הרבה שנים אחר אנשים שנטלו ויטמינים ושלא נתנו, וההמלצה שלהם היום היא שכדאי מאוד לקחת את אותו כדור או כמוסה של מלטי ויטמין, שמכילה כל מיני ויטמינים שמחולקים כבר בתוך הכדור, אחת ליום. והדבר הזה בוודאי נכון לגבי אנשים שעושים דיאטה, מפני שבמהלך הדיאטה אנחנו פה ושם מפספסים ויטמינים שנחוצים לנו לגוף, והדבר הזה אסור שיקרה. זהו, עכשיו אני חושב שכדאי שנשמע כמה צלילי מוסיקה. מה אנחנו נשמע? אני מחזיק ביד מתוך הירחון שנקרא קלאסיק FM, ירחון לענייני מוסיקה נוסף לו תקליטור. אני מחזיק ביד תקליטור שנקרא Happy and Glorious, מאושר ורב הוד אם תרצו. ויש כאן, מוזיקה נפלאה שבשבוע שעבר רציתי להשמיע לכם, אבל השמעתי משהו אחר של פארי, שהוא מלחין בריטי שמלחין על הלחנים שלו מבוססים על מוטיבים דתיים, ואני השמעתי לכם את I was glad, שמחתי ואומרים לי וכן הלאה. מן התנך. רציתי להשמיע לכם את היצירה המופלאה שלו, קצרה ומופלאה, שנקראת ירושלים, ולא עלה בידי כי שוב לקחתי את הרצועה לא נכונה, ועכשיו אני גם רואה שהרצועה לא נכונה, אבל הנה תיקנתי אותה ברגע זה, הנחתי את היד, ואנחנו נשמע בליווי מקהלת סיינט ג'ורג', הקפלה של מקהלת סיינט ג'ורג', אנחנו נשמע את ירושלים של פארי, אחר כך נחזור לענייננו הארציים יותר, כאן בין המבחנות ובין השורות, מדע וחברה בעיתונות העולם, כאן ברשת א', היו עמנו.
איזו יצירה מרהיבה. בעוד אנחנו שומעים את ירושלים של פארי, הטלפונים מצלצלים, אני תמיד תמה מחדש איך אנשים מצליחים להגיע הנה אל הטלפונים שאנחנו לא מעבירים אותם. ורצו לדעת, הסיפור הזה על הדיאטות מאיך נלקח. אז הדיאטה המהפכנית, והיא מהפכנית על פי Reader's Digest, שהשקיעו בה הרבה מאוד כסף, מופיעה בגיליון ינואר של Reader's Digest. כך נקרא הגיליון. Reader's Digest זה מין חוברת, היא מחזיקה 190 עמודים, והיא מופצת במיליונים בארצות הברית. קטנה כזאת, היא קטנה, אפשר להכניס אותה לכיס. והיא נמצאת למחירה כאן בכל חנות, אני חושב. לא צריכה להיות בעיה גדולה להשיג את זה. והסיפור על הדיאטה מחזיק את עמוד השער. Lose weight your way זה נקרא. אתה תוריד במשקל או תורידי במשקל בדרכך או בדרכך. עמוד 58. זהו, אז עניתי לטלפונים. הנה, אנחנו מסודרים. עוד סיפור אחד בענייני בריאות שהבטחתי לכם ו... לא נוכל שלא לדבר עליו, והוא מופיע בשבוע US News and World Report של 23 בדצמבר, והוא נוגע לקשר הברור לגמרי, שאין עליו היום עוררין, וכל המומחים לרפואה מסכימים, על הקשר בין הבריאות שלנו לבין איזושהי פעילות גופנית. במילים אחרות, ככל שהפעילות הגופנית יותר מוגברת, אנחנו מעריכים את חיינו, שומרים על בריאותנו יותר טוב. השאלה היא איך עושים את זה. אז פעם אמרו 20 דקות הליכה ביום נמרצת, אחר כך אמרו 30 דקות, אחר כך אמרו ריצה, אחר כך אמרו זחילה, כל פעם אמרו משהו אחר ואנחנו משתגעים ולא יודעים מה לעשות. אז מה שהמאמר הזה ב-US News and World Report, שמתחיל בעמוד 46, אומר לנו דבר מאוד פשוט. קודם כל, אין דבר כזה התעמלות סטנדרטית או גלובלית שמתאימה לכולם. אדם אחד הוא בן 65, אחרי איזשהו התקף לב קל, הוא אוביס, הוא שוקל 140 קילו במקום לשקול 70, או משהו כזה, אולי אני מגזים, אז הוא שוקל 100 במקום לשקול 70, והוא בקושי זז וקשה לו ללכת והוא מתנשם, אז מה הטעם להגיד לו, לך 10 קילומטר ליום בנמרצות, כי אם לא תלך בנמרצות, אין לזה ערך, ואת זה גם, בזה כולם מסכימים, אנחנו מטיילים בקניון ומסתכלים, בכל מיני חנויות, זה לא זה. זה לא מה שהגוף צריך. צריך להביא את הגוף למצב שבו פעימות הלב תוגברנה ותהיה זרימה דם יותר מוגברת, כדי שהסוכרים בדם יספגו יותר מהר אל תוך רקמות השרירים ולא יישארו בדם, כדי שתהיה מערכת עיכול יותר טובה, ואז פחות מיני מזון ופסולת בגוף עם קרצינוגנים יהיו קרובים לקולון ויביאו לסרטן הקולון. או סרטן הרקטום, פי הטבעת וכן הלאה. אז יש הסברים לכל דבר וצריך לעשות משהו. אבל מה? אז שוב פעם, זה תלוי באדם. נתנו כאן דוגמה קיצונית ודיברתי עליה אתמול. אנחנו לוקחים אדם שהוא רזה ואטלטי. יש כאלה, גבוה, רזה, אטלטי, פשוט תענוג. אבל מה לעשות והכולסטרול שלו גבוה? הכולסטרול הרע, הכוונה, LDL. מה לעשות? זה גם קורה. אז האדם הזה צריך יום-יום להרביץ אותה. זאת אומרת, משהו כמו, לא כל יום, אבל במהלך השבוע חייב לחלק לעצמו קרוב ל-20 קילומטרים של הליכה מאוד מאוד מהירה, שהוא יכול לעשות אותה. אז בזה הוא באמת מוריד את הכולסטרול הרע, אבל עדיין לא העלה את הכולסטרול הטוב, את ה-HDL. כדי להגיע לזה הוא צריך כמעט להכפיל את ההליכה המאוד מהירה או הריצה ל-20 מייל, כאן עיתון אמריקני, 20 מייל, 32-33 קילומטר לשבוע. הדבר הזה לא יכול להתאים לאדם שהוא סבל מהתקף לב, או הוא יכול להתקרב לזה, או שהוא סובל מסוכרת קלה, כבר הספירה מתחילה לעלות, והוא שמן וקושי זז וקושי נושם, אז אין טעם לבקש ממנו להתחיל לרוץ במהלך השבוע 33 קילומטר, כי הוא לא מסוגל לעשות את זה. אז צריך להתאים לו חליפה אחרת, מה שנקרא. כמובן שהרופא יכול להמליץ מה לעשות. אז צריך ללכת. עוד פעם, הליכה לא יכולה להיות הליכה של טיול. היא חייבת להיות הליכה לא משתוללת, אבל גם לא הליכה נרפית. היא חייבת להיות הליכה נמרצת, כדי שהמערכת תעבוד, כדי שהלב יעבוד יותר חזק. עכשיו, מה שטוב כאן הוא
שאפשר גם להנות מפעילות מצטברת. אין לך רצון או אין לך יכולת ללכת בנמרצות 30-40 דקות ליום. יש לך 10 דקות אפשרות עכשיו ללכת לתחנת האוטובוסים. תעשו את זה מהר, שירגישו קצת דפיקות לב. ה-10 דקות האלה נצברות למהלך השבוע. אחר כך עוד 15 דקות. אבל לא לעשות שום דבר, וזאת הנקודה הכי חשובה שעליה שוב כל המומחים מסכימים, לא לעשות שום דבר, מפני שאנחנו לא יודעים מהי החליפה המתאימה לנו, זה גם לא פתרון. טוב, אני סיימתי בעניין הזה, US News and World Report של השבוע, ואני עובר לחוברת ינואר של Popular Mechanics, ויש לנו כאן, אנחנו כאן רואים חייל אמריקני, בחליפה מיוחדת להגנה מפני התקפת גזים, מתכוננים למלחמה בעיראק, עם כוונת טלסקופית, יש להם עכשיו כוונות טלסקופיות שמטמטמות את השכל, הם יכולים לראות איתם בדיוק רב ביותר למרחקים, דברים שלא היו קיימים עד היום. אנחנו רואים גם, רואים כאן את הצילום, והדברים האלה מוסברים בעיתון. אז בזה הוא עוסק, המלחמה מאוד מעסיקה את הפופולר מקניקס של חודש ינואר. במדור טכנולוגי וואץ' אנחנו לומדים על כך שגם האירופאים מצטרפים למרוץ הזה. במה דברים אמורים? אמורים בכך שמטוסי קרב מאוישים, עד כמה שזה נשמע מדהים, זה דבר שמתחיל לצאת מן האופנה. מדוע לצאת מן האופנה? המטוסים המתקדמים ביותר מיוצרים במערב, אם לדייק, מיוצרים בארצות הברית. מטוס הקרב המתקדם ביותר שעומד, שעכשיו מתחיל לעלות לאוויר, ה-F-22 Raptor, הוא משהו שמטמטם את השכל. היכולת שלו להתמודד עם כך וכך אווירוני קרב ב-360 מעלות ממרחקים שלא יאמנו. אין טעם בכלל להיכנס לפרטים האלה, אבל כדאי לשים לב לעובדה שזה מטוס ש... המחיר ההתחלתי שלו הוא 100 מיליון דולר, והוא כל כך יקר, שאפילו הקונגרס האמריקני בא ואומר, די, מספיק, אנחנו לא רוצים מטוסים מודרניים, כבר אין לנו במי להילחם, תפסיקו עם זה, והמספר המטוסים שחיל האוויר הזמין, אנחנו נקצץ אותו, אין שום ברירה. ואז הם יצרו את המטוס הקרב המשולב, שמתאים גם לצי וגם לחיל האוויר, וגם לקוסט גארד, כל מיני דברים מן הסוג הזה, כדי לחסוך בעלויות. הסיבה השנייה היא שבתוך מטוסי הקרב המאוד מאוד יקרים האלה יושבים טייסים, והמערב היום מעוניין לנהל מלחמות שבהם יהיו מה שפחות עבדות, מפני שהמערב היא מערכת שסובלת מגריאטריה מוגברת. אנשים, פחות ופחות ילדים באים לעולם, אנשים יותר ויותר זקנים, ומבחינה פוליטית פוליטיקאים במערב מאוד מתקשים לעמוד בעבדות. אומרים המומחים, זוהי האסטרטגיה שסדאם חוסן מקווה בעזרתה לשתק את ארצות הברית, להגיע לאיזשהו שלב שבו הוא יודע שהוא לא ינצח, אבל הוא לפחות יחזיר הרבה אמריקנים בארונות מיתים לארצות הברית, וזה יוציא לבוש את החשק להמשיך את המלחמה. יצליח או לא יצליח, ימים יגידו, וכנראה לא הרבה ימים. אבל ברור שהעתיד הוא במטוסים ללא טייס. החלוצה בנושא הזה הייתה ישראל, אגב, שהתחילה במטוסים זהירים ללא טייס, אבל אנחנו מדינה קטנה, והמשאבים שלנו מטבע הדבר מוגבלים, וארצות הברית ראתה שהנושא הזה הוא נושא כל כך מצליח. במלחמת המפרץ ב-91, ארצות הברית, הצי האמריקני, השתמש במערכות ישראליות של מטוסים זהירים ללא טייס, ובהצלחה גדולה. וארצות הברית התחילה להשקיע בנושא הזה, והשקיעה הרבה מאוד כסף, מה שהם יכולים לעשות אנחנו לעולם לא נוכל לעשות, והגיעו בסוף למטוסים מדהימים כמו הגלובל הוק הזה, שיכול ממרחק של 10,000 קילומטר לשלוח טיל, כמו שהם עשו בתימן, ולחסל מכונית עוברת עם כל מיני שודדים מאל-קאידה. עכשיו אני קורא בעמוד 19 של הטכנולוגי וואץ' שגם הצרפתים נכנסים למרוץ הזה, מפעלי מרסל דסו, כפי שהם נקראים היום דסו אביאסיון, והם ייצרו כבר מטוס אחד, מדובר כמטוס תקיפה, Unmanned Combat Aerial Vehicle, זה UCAV, שנקרא פטיט דוק, ועכשיו הם מייצרים מטוס יותר גדול, הגרנד דוק, והוא בנוי בניגוד למטוסים האמריקנים, הוא בנוי מחומרים מרוכבים, קומפוסיטס, המטוס הגלובל הוק הזה רק בחלקו בנוי מקומפוסיטס,
בצורה של כנף, כנף משולבת. זאת אומרת, כנף טסה, והמומחים הצרפתים אומרים שהוא יהיה יותר סטלתי, הוא יותר חמקן יהיה מהמטוסים האמריקנים. הוא יהיה אולי פחות מתוחכם ממה שחברת בוינג בונה עכשיו בפנטום וורקס שלה, מפעלי רפאים שלה. אבל הם טוענים שהוא יהיה בר תחרות למטוסים האמריקנים, והם משקיעים בזה. במאמר מוסגר חייבים לומר שכואב הלב, כואב הלב לראות מדינה כמו ישראל שהייתה באמת חלוצה בנושא הזה, ולא עמדו לה המשאבים ואולי החזון להשקיע יותר בתחום הזה, מפני שזהו העתיד בתעופה, וגם גם המשמעות המסחרית של הדבר היא עצומה היום, כי לקראת זה זה הולך. אולי נעזוב רגע את השבועונים ונעבור ונראה מה יש לנו כאן ביומונים למיניהם, כי השעון גם אומרת שלו והזמן עושה בנו שמות. אז אני אקפוץ ברשותכם לרגע אל ה-USA Today, היומון האמריקני, ויש לי כאן גרף מאוד מעניין שנוגע לאסתמה. אסתמה היא מחלה שנמצאת כל הזמן בעלייה, בייחוד בארצות המפותחות. אחת הטענות היום היא, אנחנו לא רואים אסתמה בארצות של העולם השלישי, או באחוזים הרבה יותר נמוכים, יש כמה וכמה סיבות לכך. אחת הסיבות יכולה להיות שילדים שלוקים באסתמה בארצות אפריקה או במקומות נידחים אחרים, הם ילדים שלא מגיעים לבגרות, הם מתים בשלב יותר מוקדם, ואז באופן טבעי, בכוח החוק האכזרי של הסלקציה הטבעית, הילדים שבאים הם סובלים פחות מאסתמה. אבל המחשבה השנייה היא שאיכשהו בגלל רמת הניקיון המופרזת במידה מסוימת של הילדים במערב, מקפידים לרחוץ ידיים ומקפידים על מאכלים שהם יותר מקיים, ומגיעים ממקורות של ייצור מבוקר יותר, אז מערכת החיסון של הילדים במערב לא עומדת טוב במבחן המזהמים, ואז היא מחליפה מזהמים במזהמים, ובמקרים מסוימים היא גורמת להתקפי אסתמה, והדבר הזה יכול גם להסתיים במוות. הנתונים מראים שהאסתמה במערב נמצאת במגמה של עלייה גדולה. אם ב-97 54.4 ילדים מכל 1,000 סבלו מאסתמה, ב-98 זה ירד ל-53.1, ב-99 זה ירד ל-52.7, בשנת 2000 זה קפץ עוד פעם ל-55.3, וכנראה שבשנים הבאות שלגביהן אין עוד סיכומים, המגמה הזאת נמשכת. זה סיפור אחד. סיפור אחר שמופיע ב-USA Today, והזכרתי אותו אתמול מפני שהופיע בהרחבה בעיתונות האירופאית, הוא המחקר המאוד מאוד גדול הזה שנערך בארצות הברית ועקב אחר למעלה מ-42 אלף אנשים שסובלים מלחץ דם. 50 מיליון סובלים מלחץ דם בארצות הברית, 7 מיליון מתים בעולם משבצים פתאומיים כתוצאה מלחץ דם, המוות השקט. אז מחקר שעקב במשך כמה וכמה שנים טובות אחר 42 אלף אנשים שסבלו מלחץ דם, גילה שדווקא התרופות הישנות שהתחילו לתת בשנות ה-50, שעולות פרוטות, עולות משהו, העלות שלהם היא משהו כמו 10 סנט ליום, לא פחות טובות ואולי אפילו קצת יותר טובות מכל התרופות המודרניות שעולות הרבה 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 יותר. לא אחזור על הדברים כיוון שדיברנו על כך אתמול, אבל אני רוצה לקפוץ מה-USA Today, לחצות ככה על כנפי הדמיון, כמו שאומרים, את האוקיינוס, ולעבור ל-Financial Times הלונדוני, כי כאן יש לנו כמה נתונים מעניינים. דיברנו על האסתמה שהיא נמצאת במגמת עלייה בארצות המערב, אבל זה עדיין לא אומר שעדיף לחיות בעולם השלישי ולא בעולם הראשון, מפני שתראו את הנתון הזה. קודם כל, הנתון הזה עוסק בילדי עיראק המסכנים. תמותת התינוקות בעיראק שולשה מאז 1991, והסנקציות על עיראק, סדאם חוסנה הרשע הזה מחזיק בבני עמו כבני ערובה ומתעלל בהם. זו כנראה גם הולכת להיות האסטרטגיה, מילה גדולה, האסטרטגיה שלו, בבוא ההתקפה האמריקנית. אבל בואו נראה את הנתונים. היום עיראק נמצאת במקום ה-33 בעולם בסולם המפוקפק הזה של תמותת תינוקות,
מכל 1,000 תינוקות שנולדים, 133 מתים בעיראק. עכשיו, מהי המדינה בעולם שבה תמותת התינוקות היא הכי נמוכה? אפשר לנחש בקלות, שוודיה. בשוודיה מתים 3 תינוקות מכל 1,000 שנולדים. מהי המדינה שבה תמותת התינוקות הכי גבוהה בעולם? סיירה לאונה. שם 316 תינוקות מכל 1,000 שנולדים מתים בטרם מלאו להם 5 שנים. 316. ניג'ר, 265, אנגולה, 260, אפגניסטן, 257, ליבריה, 235 תינוקות מכל 1,000, מאלי, 231, וכן הלאה וכן הלאה, בורקינה פאסו, 197, בורונדי, 190, רואנדה, 183, דנמרק, 4 מכל 1,000. איסלנד, 4 מכל 1,000. נורווגיה, 4 מכל 1,000. סינגפור, 4 מכל 1,000. איפה עומדת ישראל? אנחנו לא מופיעים כאן במפה. אני מניח שאנחנו לא ברמה של העולם השלישי, אלא ברמה של העולם הראשון. ועל כך בוודאי אין הרבה עוררין. אני מסתכל נדהם בשעון, ואני רואה שזמננו הולך ותם. נותרה לנו דקה, ואת הדקה הזאת אני אנצל כדי לשוב ולהזכיר לכם שני דברים. קודם כל, התוכנית הזאת בין המבחנות ובין השורות תשודר גם בימי שלישי, מ-12 עד 1 בצהריים, מהאולפן בתל אביב. אני אהיה עמכם, ותהיה לי אפשרות להכניס כל כך הרבה חומר שלא נכנס בשתי התוכניות הרגילות. זה דבר אחד, ימי שלישי, מ-12 עד 1 בצהריים. הדבר הבא הוא שביום שני הקרוב, ב-23 בחודש, בשעה 10 בלילה, 10 בלילה, נשדר כאן ברשת א', תוכנית מיוחדת של שעתיים, מ-10 עד 12, לציון 100 שנה לאלט נוילנד של הרצל, הרומן האוטופי, ו-120 שנה לאוטו-אמנציפציה של פינסקר. יהיה מעניין, יהיה טוב, כדאי יהיה לכם להקשיב, נהיה כאן עם מיטב האנשים. תודה לרשת סטימצקי על עיתוניה. אני יצחק נוי, שבת שלום.